שם ותודה שחזרתם לערוץ שלי. אז כן, לא הייתי כאן שוב פעם המון המון זמן, וגם לזה הייתה סיבה. מי שעוקבת אחריי בסנאפצ'אט יודעת שעברתי עקירה, אני מקווה שלא רואים את זה, כי חיכיתי מלא מלא זמן כדי לצלם ולראות נורמלית, וגם באמת שנורא נורא כאב לי. בקיצור, הייתה לי החלמה ממש ארוכה ולא נעימה בכלל, כאילו הייתי נפוחה כמו הפילטר הזה בסנאפצ'אט, שזה פשוט נראה כמו אגס כזה כאן, ככה הייתי נראית. כל כך כל כך רציתי לצלם לכם סרטון, כאילו פשוט ספרתי את הדקות כדי שאני כבר אוכל לצלם לכם. וסוף סוף ישבתי וצילמתי ועשיתי לכם טוטוריאל של איפור, שגם זה משהו שלא עשיתי המון המון זמן, ואני נורא אהבתי את מה שיצא לי. והכנתי לכם טוטוריאל לוולנטיינס דיי, הכנתי משהו שהוא יותר דרמטי, יותר סקסי ואפל כזה, עם שפתיים כאות, עיניים מאושנות, לא חסכתי כאן בדרמטיות. ככה, אני ממש ממש מקווה שתאהבו את זה. אם כן, אל תשכחו לכתוב לי בתגובות למטה, ולעשות לייק לסרטון כמובן. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אז אני ממש ממש אשמח שתירשמו. וזהו, אם אתם רוצים לדעת איך יצרתי את הלוק הזה, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז אני מתחילה עם הצללית הזו של מייבלין, זו צללית קרם מסדרת הקולור טאטו, ואני מורחת אותה על כל גלגל העין שלי. אני עוברת לצללית צ'יקדי של מייקאפ גיק, זו צללית קטמטמה עם תת גוון צהבהב, ואותה אני בעצם מטשטשת בשקע העין, היא מעולה למעברים. ולאחר מכן אני עוברת לצללית קוקובר, זו צללית יותר חמה, חומה יותר חמה, כן, וגם אותה אני מטשטשת בשקע העין ומתמקדת בעיקר בזווית החיצונית. אני עוברת לעיפרון הזה של מייבלין מסדרת המאסטר דרמה, אם אני לא טועה, הכל יהיה רשום לכם למטה, ואני תוחמת איתו את האף שלי ואת קו המים התחתון. סליחה, מתחת לקו המים. ואני מטשטשת הכל עם מברשת טשטוש. בעצם זה מהווה לי איזשהו בסיס, זה עיפרון שהוא סגול, זה מהווה לי איזשהו בסיס עם פיגמנט סגול לצלליות שאני אניח. אני לוקחת את הצללית ביטן ומוקה של מייקאפ גיק ומערבבת אותן ומניחה על האף שלי איפה שהנחתי את העיפרון קודם לכן. גם מתחת לעין אני מניחה. ועם מברשת טשטוש אני מטשטשת את הכל כלפי מעלה. כמו שאתם רואים, אני לא ממש נכנסת לזווית הפנימית, כי אני הולכת להניח שם צללית אחרת. אני לוקחת צללית שחורה, כאן השתמשתי בצללית של סמשבוקס, ואני מטשטשת אותה בזווית החיצונית של העין בלבד. אני קצת מתקדמת בכפל, אבל לא יותר מדי. גם בחלק התחתון של העין אני מטשטשת את הצללית השחורה. ואני עוברת עם צ'יקדי ומרככת את המעברים. ואני עוברת להיילייט של הסרטון, זה הפלטת הייליטרים, הפיצה, איך שאנחנו קוראות לה, של אופרה, ואני משתמשת בשימר הזהוב ומניחה אותו בזווית הפנימית של העין. ואני עוברת לשימר זהוב פיצ'י כזה, יותר עדין, ונותנת איתו נגיעה בזווית הפנימית. לאחר מכן אני לוקחת את האייליינר השחור של אופרה ותוחמת איתו את קו המים התחתון ואת קו המים העליון. אני מעגלת את הריסים שלי ומניחה את המאסקרה האהובה עליי, לוריאל טלסקופיק, אני מרגישה כמו פטיפון כי אני כל הזמן מניחה אותה. ואני עוברת להנחת ריסים מלכותיים, אני מניחה את הריסים של רד צ'רי, ואני אכתוב את המספר בתיבת המידע. לאחר מכן אני עוברת לפנים, אני משתמשת בפריימר של Benefit the Professional ועוברת לשילוב האהוב עליי לאחרונה, זה ה-Infallible של לוריאל יחד עם האילומינטור הנוזלי של פלורמר, ואני מטשטשת הכל עם הביוטי בלנדר. ואני עוברת לקונסילר, אני משתמשת בקונסילר של Makeup Pro Longwear וזה גוון NCNW, טוב, לא משנה, בואו נרשום לכם את זה למטה, ואני עושה איתו הערות, זה קונסילר שהוא די כבד אז אני לא שמה ממנו הרבה, ואני מטשטשת עם הביוטי בלנדר כדי שהוא יתקבע באור, אני עובדת במהירות כי הוא באמת מתקבע מהר. אני עוברת לפודרה הבננה של אופרה ויחד איתה אני מקבעת את ההערות שלי מתחת לעיניים, על האף, בחלק התחתון של הפנים ובמצח. ובינתיים כשהפודרה נאפית על הפנים אני עוברת לברונזר, אני משתמשת בברונזר סן ברונז של איל מקיאז' ומניחה אותו במקומות הקבועים, בעצמות הלחיים, בצידי המצח, בקו הלסת ובצידי האף ובקצה שלו. ואני מטטה את כל הפודרה
אחרי שהיא נאפתה על הפנים שלי. ואני עוברת לסומק, אני משתמשת בפיגמנט הכתום הזה של מיקי בוגנים. הוא נותן לי גוון פיצ'י נורא עדין לפנים, יש בו קצת גליטרים, אז אני מאוד מאוד אוהבת את זה. ואני מטשטשת אותו בתפוחי הלחיים לכיוון עצמות הלחיים. ושוב אני חוזרת לפלט הצ'ימרים ומשתמשת בשימר הוורוד הכסוף ומניחה אותו בעצמות הלחיים שלי. שימו לב לפיגמנט, כאילו, אתם לא מבינות, אני פשוט התאהבתי בו. אם הייתי מאוהבת בשימר של דה בלם, המרי לומינייזר, אז עכשיו יש לי פייבוריט חדש. לא החלפתי את המרי, אבל הוא בהחלט נוסף לפייבוריטים שלי. ואני עוברת לשפתון שבעצם יסגור לנו את כל הלוק. זה השפתון החדש של אופרה שנקרא הרלם, והוא בגוון בורדו שזיפי עמוק, פשוט מהמם. וזהו, זה כל המראה, אני ממש ממש מקווה שנהנתם ואהבתם, ואם כן, אל תשכחו לעשות לי לייק, לרשום לי תגובה ולהירשם לערוץ. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ושיהיה יום אהבה שמח, ביי!